על מנת להכין את הקובץ שלי לחיתוך בלייזר, פותח את התוכנה RDWorks. במקרה הזה יש לי אותה כבר פתוחה. עושה לי New File, קובץ חדש, ומייבא את הקובץ שלי, קובץ וקטורי, DXF או AI, בגרסה CC או ישן יותר, צריך לשמור את זה כלגאסי, CC, שם באנגלית בלבד, גם מיקום הקובץ, אם אתם מביאים את זה מדיסקוקי צריך להיות מתיקייה עם שם באנגלית, אחרת זה לא יעבוד. עושה אימפורט, בוחר את הקובץ, אם מופיע לי פה הפריוויו זה אומר שהקובץ תקין ליבוא, לוחץ על Open. עכשיו מבחינת היכרות כללית עם התוכנה, גלגלת, מקרבת ומרחיקה אותי, אני יכול להקיף אובייקטים כדי לבחור אותם, רק אובייקט שהקפתי את כולו נבחר, אם אני מקיף רק חלק מהאובייקט הוא לא נבחר. האובייקטים שהקפתי כתוב לי המיקום שלהם שהוא פחות רלוונטי ובעיקר המידה שלהם במילימטרים. אפשר להסתכל גם על הקוביות ברקע כאיזושהי נקודת ייחוס, כל קוביה היא 5 על 5 סנטימטר. במקרה הזה האובייקט שלי הוא 64 על 33 מילימטר, אז אתם רואים הוא קצת יותר רחב מ5 סנטימטרים וקצת יותר צר, 5 סנטימטרים. הפעולה הבאה שאנחנו נעשה, אנחנו נבחר את כל האובייקטים שיש לנו פה. לא פעם אנחנו נייבא קבצים ויהיה לנו צורות עם כפילות אחת על גבי השנייה. אנחנו נלחץ על הכפתור הזה, חצי מ-X קטנצ'יק, כשאני שם עליו את העכבר אפשר לראות Delete Overlap. זה בעצם מופק לנו כפילות, כל קו שהוא מעל קו ברמה של 0.001 מילימטרים. במקרה הזה אין לי כפילות, זה לא מחק לי שום קווים. בדקתי את המידה, הבאתי את הקובץ, השלב הבא הוא להגדיר את הגדרות החיתוך. אם אני רוצה לחתוך קרטון ביצוע, לצורך העניין, לכל מכונה יש עוצמות משל עצמה, ועוצמות מומלצות משלה, וההמלצה שלי היא תמיד לקיים בדיקה של מה העוצמה המתאימה לחיתוך של כל חומר. לקרטון ביצוע לרוב אנחנו נתחיל לנסות חיתוך, למען האמת לרוב החומרים האחרים, ממהירות 100, עוצמת מינימום 20, ומקסימום 25. Processing mode צריך להיות על cut, ו-blowing צריך להיות yes. גם output צריך להיות yes כדי שזה יחתך. עושה אוקיי. יש לי חלק מההגדרות האלה גם זמינות פה, סוג של קיצור דרך. אם יש לי כמה סוגים של פעולות בחיתוך בלייזר, זאת אומרת זה לא רק חיתוך אלא גם סימון, שזה אותה פעולה של חיתוך אבל בעוצמה חלשה שרק חורכת את החומר ולא חותכת מצד לצד. אני צריך להגדיר לו מראש צבע אחר או לבחור אותו ולשנות לו פה למטה צבע. הצבעים משמשים על מנת להגדיר הגדרות שונות לחומרים שונים או לחיתוכים שונים בתוך אותו הקובץ. אז לצורך העניין סימון לקרטון ביצוע אבל גם לרוב החומרים האחרים. נעשה מהירות 150, עוצמת מינימום 11 ומקסימום 12.
כל חומר שאתם עושים, כל דבר שאתם מעלים, ההמלצה היא תמיד להתחיל מחלש, להתחיל מהמספרים האלה שעליהם המלצתי, ולחזק או להחליש לפי הצורך. אם אנחנו צריכים לייבא עוד דברים פנימה, אנחנו כמובן נייבא אותם באותה צורה. אם אנחנו צריכים להכפיל משהו, יש לנו אפשרות לעשות פשוט Ctrl+C, Ctrl+V, או לחלופין להיכנס ל-Tools Nesting, לפעמים זה נמצא פה קצת מוסתר מצד ימין. הנה זה כאן. אני בוחר את האובייקטים שאני רוצה, לוחץ על כפתור הנסטינג. כאן אני יכול להגדיר כמה שורות להכפיל, כמה טורים להכפיל, את המרחקים ביניהם, את המיקומים השונים שלהם. ואם אני רוצה את זה כ-Virtual Array, הקווים המקווקווים האלה, זה אומר שהלייזר יחתוך את זה, וזה בעצם לא הכפיל לי את האובייקט. או Actual Array, שיכפיל לי אותם ויסדר לי אותם לפי הצורה שהגדרתי לו. עוד דבר חשוב שכדאי לדעת, הליירים הם בעצם הגדרות חיתוך שונות. אנחנו יכולים לגרור אותם ולשנות להם את הסדר. אנחנו תמיד נרצה לעשות סימון לפני חיתוך, כי החיתוך יכול להזיז לנו את החומר. סימון תמיד ראשון, חיתוך אחר כך. האופציה הנוספת היחידה שיש נקראת חריטה, שהיא בעצם איפשהו בין חיתוך לסימון, היא אוכלת את החומר, אבל היא ממלאת וחורכת את כל השטח. זאת אומרת, כמו בתמונה פה, היא בעצם תעשה לי את כל השטח הזה חרוך. זה יכול לעשות לי חריכה, או אם יש לי חומר עבה יותר כמו עץ, או אקריליק, שזה פרספקס, לחתוך בו שקע. חריטה נקראת סקן, ואנחנו נעשה אותה במהירות מהירה מאוד, לרוב 300-400, ובעוצמות לא חזקות מדי, נגיד עוצמה 20. אין לה מינימום פאוור, היא עובדת רק עם עוצמה אחת, ואם יש לכם עוד שאלות על זה, אתם כמובן מוזמנים לבוא ולשאול אותי. אחרי שסיימנו את כל זה, אנחנו בודקים שאין לנו דברים שבולטים מחוץ לחומר. הלייזר יטריע לנו שאנחנו מחוץ לחומר ולא ייתן לי לחתוך. עדיף להימנע מזה, פשוט לסדר את הדברים ככה שהם ייכנסו, וככה כשאני בוחר את כל החומר, עושה Ctrl A, בוחר את כל האובייקטים שיש לי פה, הגודל המקסימלי לא עולה על הגודל המקסימלי של המכונה. במקרה הזה אנחנו מדברים על מכונה של 80 על 100 סנטימטר, זאת אומרת 1000 על 800. שאתם רואים אין שום בעיה וזה ייכנס. בדיקה נוספת שאנחנו יכולים לעשות אם צריך, למרות שהיא לא חובה, ללחוץ על הכפתור של המסך השחור פה למעלה, Preview. הוא ייתן לנו אופציה לסימולציה של תנועת ראש המכונה, וגם איזושהי הערכת זמן. ממליץ לא להסתמך על הערכת הזמן הזו, היא לא תמיד מדויקת, אבל במקרה הזה הוא נותן הערכת זמן של 17 דקות עבודה. עד כאן חלק על הסבר השימוש בתוכנה.